They're giving green steps with tequila. אתה מצולם כאילו עם זה, אתה יודע. אין בעיה. אתה יודע? יש לי עוד אחד. Hey, Rosita, I have to go down to the shop before my mother. She needs some the tortillas, the chili pepper. Thank you.
הקאנון הזה היה טוב, עשינו ואז היה לך עוד אחד שהתארנו על ה... Thank you.
מופיעים פה. רק פה? לא, לא טוב. אני לא עושה דקות, נעשה לי שיעור ככה לסיום, רגוע. כן. הנה, הוא בא ישרה. אני חייב לעוף מפה, אני לא יכול לשמוע את כל ה... למה? זה מוזיקה משובחת. יש פינאלי עכשיו למי שיעור. פינאלי, מי שיעור קצר מאוד. כן, כן, כן. יאללה, נו! שב איתנו! תגיד שלא מצלמה, לא יודע, יש לי איזו... אני נגיע, שמאלי. תגיד לי, איך הם מקבלים? מה אתה יודע? אני נגיע, אני אביא את הגיטרה שלי. איך משחקים עם האורות? יש כמו ילד כזה עם ה... אתה יודע... עשית כבר טיימר הזה? לא, זה היה מי שהוא עניין, יאללה. מי רוצה לקרוא אותי? משהו אחר. משהו אחר, אתה רוצה? משהו אחר. לא יודע, משהו אחר מה... זוהר ארגוב. שיר עם אקורדים פשוטים. הייתי אומר עוד לעולם. Of the dark.